לאן המטומטם הזה הוביל אותי לפה? שמפגרים. שלום, אפשר בבקשה קיש בצל ללא בצל וללא קיש? אני גם אשמח בבקשה לסלט חלומי בלי החלומי, בלי העגבניה, בלי המלפפון ובלי החסה. אתה יודע למה, אדוני היקר? למה? כי זה לא טעים לבד. האוכל מוכן כבר? לא כבר, מה עם האוכל? אני רעב! אוהלי האהוב, שלח פה אוכל ואת סלט החלומי בלי חלומי, בלי עגבניה, בלי מלפפון ובלי חסה, כי זה לא טעים לבד. נו! שהאוכל יהיה על השולחן. תביא את זה! סתומה. למה זה נגוס? אוכל. מה זה? מה קורה לי? בחסות הנקניקייה של יוחנן פרצל, כל כך טעים שתאבדו את ההכרה. ליטרלי הנקניקייה של יוחנן פרצל. אני חופשי! כל כך קר. אני לא זה רופא. אקשן. אוכל! מריח קצת מוזר. אקשן. זה כל כך טעים. מה זה? בחסות בחסות הנקניקייה של יוחנן פרצל, כל כך טעים שתאבדו את